פרשנות. שלום למי שמצטרפים אלינו, אנחנו בשידור מפעולה חשובה, מעניינת של מגמה ירוקה שעושים לנו כאן יופי של אקטיביזם סביבתי בפינת הרחובות קינג ג'ורג' ודיזינגוף, סמוך לדיזינגוף סנטר, שישי בצהריים שהזמן, הנה זה זמן הומה, הרבה אנשים נמצאים כאן, יש פה ניסיון לדבר עם אנשים, אסביר להם את האבסורד שביצוא המשאב הכי מבטיח של ישראל, זה שאמור להבטיח את העצמאות האנרגטית של המדינה שלנו ל-30 השנים הקרובות לפחות, והולך להיות מיוצא לחול סתם כי מישהו החליט שלא צריך אותו פה ואנחנו מסודרים, ולמה שלא נמשיך לשלם מחירים גבוהים על אנרגיה ונהיה תלויים באנרגיה זרה ועוד כל מיני דברים. אנחנו נראה פה אנשים, יש לראות כאן בין כמה עשרות הפעילים שנמצאים כאן גם את דוב חנין, צנוע, בצד, בא לפה כי זה חשוב לו. תגידו מה שתגידו. תכף ככה נעשה פה כמה רעיונות. שעיקר הפעולה זה לדבר פה עם אנשים שעוברים כאן, קצת להסביר להם. אנחנו... בכל הדעות. בכל דבר אנשים אזכיר לכם גם את הצ'אט שלנו, אם אתם בעניין של להעיר, או הכי טוב זה שתבואו, זה כאן, קרוב, וזה חשוב. מחתימים כאן גם על עצומה. הגז הוא שלנו, הגז הוא גז ישראלי, אז תשאירו את הגז בארץ. חברים, באתם לאכול את הראש או באתם להפגין? בואו, מי בא איתי לצעדה? צעדה להשארת הגז לישראל. לצעדה להשארת הגז לישראל. הופה, איך קוראים לך? מירי, הבא איתי ראשונה. אנחנו נעשה פה צעדה מסביב לצומת. לא ניתן את הגז לטייקונים! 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 אומרים, אוכלי אורח עוצרים רגע, מקשיבים ועל פי רוב חותמים. והנה מישהי שהגיע לנו, הישר מקריית שמונה, דברי איתנו, קרן, מה? הכל בסדר, אנחנו דורשים להשאיר את הגז הישראלי בישראל. יש פה גז שמצאו ל-40 שנה הקרובות ואין שום סיבה בעולם שיצרו אותו. הגז יוזיל את מחירי הדלק, יוזיל את מחירי החשמל, יפחית את זיהום האוויר, שאנחנו יודעים ש-1,500 איש בשנה מתים מזיהום אוויר, ורק אנחנו נרוויח מזה האזרחים ולא איזה תשובה אחד שעושה כסף ב... למה מייצאים אותו? מה ההיגיון של... למה מייצאים? קשרי הון שלטון, פשוט מאוד, כולנו יודעים. אני לצערי לא נולדתי למשפחת תשובה, ויש פה הזקה כרגע שמפריעה לי, סליחה. לא נורא. קיצר, אנחנו רוצים שהגז יישאר בישראל. חשוב מאוד, אין שום סיבה שייצרו אותו. האזרחים צריכים ליהנות מהמשאבים. המשאבי טבע שייכים לציבור ולא לאיזה 2, 3, 10, 15 משפחות בעלות הון שבקשרים עם אותם אנשים שנמצאים שם למעלה, וזהו. אוקיי, מה הרעיון בלייצא אותו זה לשמור על מרמה גבוהה של מחירים? ייצוא הגז זה סיפור שלם בפני עצמו שמחזק את החזקים ומחליש את החלשים. השארת הגז בישראל זה יגביר את התחרות של הדלקים, מה שאומר שזה יוזיל את המחירים של החשמל ושל הדלק. היום השימוש בדלקים פוסיליים
זה מזהם את האוויר. יש לנו פה מספיק גז בשביל להפחית את זיהום האוויר. אנחנו נהיה פחות חולים, אנחנו נהיה הרבה יותר בריאים אם הגז יישאר פה. זה נותן איזשהו ביטחון של עצמאות כלכלית לישראל, שלא נצטרך להיות תלויים במדינות אחרות. וזהו. זה הקרן, ובאת לפה כל הדרך מקריית שמונה. כן, ואני עוד מעט חוזרת לקריית שמונה, יש עוד... כבוד למעל קריית שמונה, כמו תמיד. הגז יוריד את יוקר המחיה. יוקר המחיה ירד, כי הגז הוא יותר זול מדלק ויותר זול מפחם. הנה, אודי מסביר לנו. יותר זול, גז זה זול, זה חשמל זול. גז זה חשמל זול, גז עושים ממנו דלק, דלק זול. יש פה דו שיח מגפונים משני צידי הכביש. גז גם יוריד את כל מוכן תקרה מוצרים. מעניינת של מגמה ירוקה. מה, למה את כאן? מה, אתה מצלם? כן, אנחנו משדרים. אני כאן בגלל שרוצים לשים את מתקני הגז באזור חגית, ביבשה, למרות כל התוצאות התסקירים הסביבתיים ששילמנו עליהם מיליוני שקלים. אנחנו זה הממשלה והמדינה, וזה פשוט זול יותר לתשובה מלעשות את זה בים, אז עושים את זה בחצר הבית של ההורים שלי. איפה ההורים שלכם? בבת שלמה. בת שלמה. אז המפעל של חגית? כן, ורוצים להעביר, לשים שם את המפעלי טיהור גז, למרות שזה לא חלק מההמלצות התסקירים הסביבתיים, ובהמשך, בגלל שיש שם שטחים מאוד גדולים, כי זה כל מדרונות דרום הר הכרמל, רוצים להעביר את כל מפרץ חיפה, לנקות אותו אלינו ולהעביר את הזיהום של חיפה מצפון לדרום. אנחנו נגד, הצינורות עוברים בחצרות של הבתים שלנו, של עופר, של ספיה, חוצים את כביש 2, כביש 4, עד אלינו ועד בחזרה לים כדי לייצא את זה לאירופה. כן, עשוי לגמרי. עשוי. תודה. תודה. יש פה... גז ישראלי להוריד את מחירי הדלק ומחירי החשמל. גז ישראלי לטובת הבריאות. להשאיר את הגז הישראלי בישראל. דוב, אפשר שתי מילים לפני שאתה הולך, אלא אנחנו עם דוב, דוב, שלום, קודם כל ברכות על הצליחת הבחירות. תודה. קיווינו למנדט חמישי, נשארנו עם ארבע, אבל עדיין אנחנו... מה דוב, למה באת היום? באתי היום מכיוון שאנחנו נמצאים בישורת האחרונה של מאבק מאוד מאוד חשוב. ההחלטה לאפשר את ייצוא הגז היא החלטה שמנוגדת לאינטרסים של הציבור בישראל. הגז הזה יכול לשמש בישראל לאנרגיה נקייה יותר, זה נכון סביבתית, זה נכון כלכלית, הגז הזה הרבה יותר זול מאשר הפחם שאנחנו מייבאים ממקומות שונים בעולם, ולכן צריך להשאיר אותו בישראל. ולגבי הרווחים של הטייקונים, הם ממילא הולכים לעשות רווחים ענקיים, ולא צריך לאפשר להם רווחים נוספים באמצעות הייצוא. אבל למה, מה, אתה יודע, להם יש את ההיגיון שלהם, למה הם חושבים שצריך לייצא את זה? זאת אומרת, מה, מעבר לעשות רווחים? אין להם היגיון אחר חוץ מרווחים. הם מנסים לשכנע אותנו שיש לנו מספיק, שניתקע פה עם עודפים שאין מה לעשות איתם? זה הזוי, אתה אומר, איך שלא מסתכלים על זה. אוקיי. גם השאלה מה עושים עם הגז. אם אתה מעביר את כל המשק הישראלי לגז, אז אתה משתמש בהרבה יותר גז. אם אתה מדבר רק על כמה תחנות כוח, כולל תחנת כוח פחמית שנשארת בחדרה, אתה משתמש בפחות גז, אבל למה צריך את זה? להשאיר את הגז הישראלי בישראל. אוקיי. ודוב, מה, לא יודע, איך אתה מעריך עכשיו? אתה יודע, יש עכשיו קונסטלציה חדשה אחרי הבחירות, זה טוב לנו, זה רע לנו, זאת אומרת, זה רע בנושא הזה אני מתכוון, של הגז. זו מפה שהיא עדיין לא עד הסוף ברורה, אבל בדיוק זה הרגע ללחוץ. אוקיי. ולכן הם עבדים את הסוף הקודם. אוקיי, תודה דוב. תודה. תודה, שבת שלום. ביי ביי. אנחנו פה עם ספיידרמן שבא לכאן להפגין. מה אתם רוצים? לא מבינים אתכם. מה אתם רוצים? למה אתם רוצים? זהו, היה, הלך, היא אמרת שלא.
חברים יקרים, שבא שלום לכולם, אנחנו פה כדי להזמין אתכם להצטרף למאבק שלנו ברצועת הגז. אל תאמינו למה שאומרים לכם, רצועת הגז לא יפתח את הכלכלה, הוא יפתח רק את אותם בעלי הון שמחזיקים בגז. השארת הגז בישראל תוזיל את יוקר המחיה, תצמצם את עלויות הדלק והחשמל, תחזק את מערכת הבריאות בכך שתצמצם את זיהום האוויר. היום 1,500 איש מתים בשנה מזיהום אוויר. השארת הגז בישראל תוזיל את זיהום האוויר, תפחית את זיהום האוויר. אתם מוזמנים לבוא ולחתום. יש פה לוחמה סביבה, תכף נראיין אותן. צופה מדברת איתי דרך מגפונים. רגע, לפני כמה ימים היה חנה קופרמן, לוחמת סביבה, עומדת בראש הפורום להצלת החופים, הפורום הישראלי להצלת החופים. מה חנה? אני מציק לך רגע, אנחנו משדרים, למה אנחנו כאן היום? תסבירי לנו. הסבירו, אבל תסבירי גם את. כמה שאת רוצה. אני, מה שניסיתי קודם לשאול את דוב חנין והוא לא הצליח להסביר לי, אולי כי אין הסבר, זה מה ההיגיון של הצד השני בלייצא את הגז? זה מה, הם טוענים שיש לנו עודף גז? או מה הסיפור? מעבר לזה שהם רוצים להרוויח, איך הם מוכרים לנו את זה? יש להם את הנימוק שבשביל לפתח את התשתיות הם צריכים הרבה כסף. כדי שיהיה להם כסף הם צריכים לייצא. זאת אומרת, אם לא יהיה להם אופק של ייצור, לא יהיה להם מספיק כסף להשקיע בתשתיות. הם מסכנים בעצם. אז בוא, אבל... גם אם הטענה הזו נכונה, אפשר לתת להם 10%, 20%, 30%, הם דיברו על 84% ייצור? כן. זה הזוי. איך זה קורה? זאת השאלה. זאת אומרת, מה הטעם בגז אם צריכים לייצא 84% ממנו, את אומרת? הטעם הוא שזה עניין של מדיניות. המדיניות של הממשלה, קרי ביבי בעיקר, שהוא עושה הכל כדי שהמשק יהיה חזק. מבחינתו, לא משנה מה המחיר הציבורי, העיקר שהמשק יהיה חזק. זאת אומרת, הוא שם את כל הקלפים שלו על הכוח של המשק. ועצמאות אנרגטית זה לא חלק ממשק חזק? זה עצמאות, מבחינתו זו העצמאות האנרגטית, שיש פה ביזנס. אוקיי. זאת לא הנקודה. אוקיי. השאלה היא, זה עצמאות אנרגטית, וזה ביטחון אנרגטי, אבל השאלה היא, מה עם הביטחון הציבורי? זה מה שהולך פה לעשות. זאת אומרת, במשוואה הזו, ביבי הולך על ביטחון אנרגטי, והביטחון הציבורי פשוט לא קיים. לא, אבל עצמאות אנרגטית זה אומר שאנחנו לא נהיה תלויים במקורות, בדלקים מחול, זאת אומרת, במשהו שהוא משלנו, שהוא לא תלוי במצב גיאופוליטי וכאלה. נכון, ואז על זה הם מוותרים? הם מוותרים את זה, זאת אומרת, יש חשובים אפילו, היות ולא כל המאגרים מוכחים, זאת אומרת, המאגרים שיש בהם מדינה, מדובר אפילו, יש כאלה שאומרים שזה לא ל-20 שנה, זה אפילו אחרי 10 שנים עלול להיגמר. זאת אומרת, זה לא לגמרי ברור שאפילו יש לנו את זה ל-20 שנה, וחשוב ש-80%. הנקודה בשורה התחתונה שבונים את כל האופן של קידום התשתיות האלה בארץ, כולל הייצור, אפשר מאוד בקלות שהציבור לא יראה שקל, לא בעולם מחירי החשמל, ולא יקבל שקל מהטייקונים, לא לבריאות, לא לרווחה, לא לחינוך, פשוט כלום. ולעומת זאת הוא יצטרך לממן את האבטחה של האסדות, נכון? הוא יצטרך לעשות הרבה תספורות כדי שנתשו מה יהיה. עד שיכנס הגז לייצור הוא יצטרך כסף, ואין לו כסף. אז הוא מקבל את זה. ושוב פעם בשביל הציבור, בשביל הפנסיה שלו. זאת אומרת, ככה וככה אנחנו מבינים, לא נראה מזה שקל, אבל מה שכן נראה זה מתקנים יבשתיים, שיסכנו את החיים שלנו, את הבריאות שלנו, ויהרסו אלפי אלפי עולמות אלפי מיליון של שפכים פתוחים, לא יישארו לנו חופים, ממש לא יישארו לנו חופים. כי מתכננים
מתקנים ימיים ומשולב יבשתי ממש קרוב לחוף, בזמן שאפשר להרחיק את זה עשרות קילומטר מהחוף, ומה מסתתר מאחורי זה? כי רוצים כי המדינה היא זאת, יש תוכנית, תחת לשולחן, גם תממן את המתקן ייצור בשביל החברות האלה, בתואנה שמדובר בפיתוח התחרות. זאת אומרת, המדינה יכולה להשקיע בשביל לפתח את החברות. זה פשוט עושק של האזרחים שלא ייהנו משום דבר ויצטרכו לממן את כל ההוצאות. זה נכון, אבל מעבר לזה, לעושק, הממשלה הזאת חצתה את כל הקווים האדומים, כי מדובר גם בהקרבה של חיי אדם. זאת אומרת, עושק זה לא שזה דבר שאפשר לעבור עליו לסדר היום, אבל כשמדובר בעושק, מצד אחד, ובנוסף גם סימון חיי אדם, בריאות של האנשים. קורים פה דברים מטורפים, כולם להקים מפעל גז ענק, בתי זיקוק, 4 קילומטר מהגבול. דברים מזוהים, אי אפשר בכלל לתאר את מה שקורה פה. וכל זה בגלל מדיניות כלכלית מטורפת. אני אומרת לכם במלוא האחריות, ראש הממשלה הוא אדם מסוכן. מה זה? היה כאן איזה פיצוץ לא ברור. מה? שמענו פיצוץ, אנחנו מקווים שהכל בסדר. אוקיי. אנחנו מתורגלים הרי. כן, כן. להחזיק את עצמנו. כן, טוב, היה פה איזה בום מוזר. היה בום מוזר. אוקיי. לא, לא, נראה לי ש... נראה לי שאין איזה... נראה לי שבבלון אולי. כן, טוב, תסבי. לא יודעים. כן. זאת אומרת, אם ראש ממשלה במשך תקופה ארוכה מפחיד אותנו, או לא יודע אם מפחיד, יכול להיות שיש דברים בגו בנושא הפצצה האיראנית, אז הוא לא יכול באותה נשימה להכניס בתוך ריכוזי אוכלוסייה פצצות כאלה, אם מדובר בהחלט בפצצות. בצנרת גז שעומדים לטבול אותה בדומר של מטר וחצי. מספיק מתאבד וחבר שמגיעים אחד עם טוריה ואחד עם סיגריה בשביל לעשות אסון. הרי הסיפור הזה מטורף לחלוטין. זה פשוט הפקרה של האזרחים. זה הפקרה של האזרחים. בוא נתחיל, השורה התחתונה זו מדיניות, זה לא במקרה, זו מדיניות, וחייבים לעצור את זה. וזהו, בשביל זה אנחנו פה. בשפה שלנו זה לא טעות, זו מדיניות, את אומרת. זאת מדיניות מאוד מסוכנת, אני אומרת לך במלוא אחריות, לא בגלל הסיבה הפוליטית שאני כן ליכוד או לא ליכוד, אני בדעה שהמאבק החברתי חייב להיות א-מפלגתי, לא משנה מה כל אחד יצביע, והוא חייב להמשיך להיות כזה, אבל אני יכולה לומר, בגלל הידע שיש לי על הנושא הזה, ומה שקורה, והאופן שמנסים להילחם בציבור בשביל להחדיר את המתקנים האלה, את התשתיות האלה, שמדובר פה בראש ממשלה, אני אומרת, במלוא האחריות, שהוא סכנה לציבור. כן. ראש ממשלה שמזיג את עצמו כחזק בכלכלה וחזק בביטחון, ובעצם הוא חלש בשניהם, ומחליש אותנו בשניהם. ומה שאני רוצה, והנקודה שאני חשוב לי להדגיש את זה, שמה שאני אומרת זאת לא אמירה פוליטית. כן. זאת לא אמירה פוליטית, זאת אמירה של המציאות, זאת אומרת, אתה רואה את המציאות, המציאות הזו מטורפת. והיא מטורפת כי יש פה מדיניות מטורפת, חייבים לעצור אותה. כן, תודה חנה, חנה קופרמן, הפורום הישראלי לשמירה, להצלת החופים, נכון? תודה. תודה. אנחנו כאן, למי שהצטרף אלינו. זה לתחנה המרכזית ומאיפה? קו 5, אני חושב. קו 5 יש פה. אוקיי. ממש פה, התחנה שם. אתם זזים? כן. להתראות, שבת שלום. ביי, חמודה, ביי. טוב, אנחנו כאן ממשיכים. יש, ספיידרמן חזר. מדבר על נאמנות. אהלן. שוכח את עצמו. אנחנו משדרים לחדר מצב, את רוצה להגיד משהו? אהלן. היי, שמי מריה, אני סטודנטית להנדסה באוניברסיטה העברית, ואתה שלי מאוד פעיל ומוביל את המאבק הזה, וכמו כולנו, אנחנו אומרים, הציבור צריך להגיד את קולו,
הגז צריך להישאר בארץ בשבילנו, בשביל הילדים שלנו, ואם אנחנו לא נרים את הקול הזה, אז התוצאות המזיקות של ועדת צמח יעברו כמו שהם. אז בואו נרים את הקול. את מרגישה שככה כשאנשים עוברים פה ואת ככה מציעה להם לחתום, יש הענות? יש הענות, יש הענות, האנשים בעדינו, חלק מה... אנחנו מופתעים מכמות האנשים שלא מודעים לסיפור הזה בכלל. ועדת צמח החליטה פה החלטה שמשפיעה על עתיד המדינה ל-50 שנה קדימה, ואף אחד בכלל לא יודע. אנחנו מדברים על ייצוא של 84% מהגז, נכון? אנחנו מדברים, המספרים האלה מטורפים, ההשפעה של זה על מדינת ישראל היא פסיכית במימדים שלה, ואנשים לא יודעים מה קורה פה בכלל. אבל ברגע שהם שומעים, הם מבינים ישר מה טוב להם. טוב להם זה להשאיר את הגז פה. תודה, תודה מריה. מה, סוודמן, אתה רוצה להגיד לנו משהו? אני מסכים עם כל מה שאמרה. מה אתה אומר? אני מסכים עם כל מה שהיא אמרה, למרות שאין לי שום דעה פוליטית. אוקיי. נכון, המאבק הזה חוצה גושים, הוא חוצה מפלגות, הוא לא ימני ולא שמאלני. אנחנו כולנו רוצים לעבוד, אנחנו כולנו נשמים אותו אוויר, והגז הוא של כולנו, גם של השמאלנים וגם של הימנים ושבינינו. האינטרס המשותף שלנו זה שהגז יישאר פה. תודה, מריה. תודה, ספיידרמן. למשל צ'רנוביל, סבבה של בן אדם הוא במלחמות האלומיניום. צ'רנוביל, מדברת על גז. והם נלחמו מול גופות ועל כוח. יש להם קומבינה על האלומיניום בעולם. יש מלחמות אלומיניום על מלחמים. אנחנו... בוא נראה, אין פה עוד אנשים? רוצה לדבר איתנו? כן. אהלן, מה? אוקיי, בסדר. ואיך קוראים לך? יעל. יעל, מה, יעל, למה אנחנו כאן? זאת אומרת, שמעתי עוד הסברים, אבל... אנחנו פה בשביל להפגין נגד ייצוא הגז. אם לא שמעתם, ועדת מצאו חוף מצבורי גז בים התיכון, והייתה ועדה, ועדת צמח, שכתוצאה מהוועדה החליטו לייצא 50%. אבל הם טעו בחישוב וזה לא הולך לצאת 50%, זה יוצא 75%. הגז שהולך להישאר בארץ, קודם כל לא הולך להספיק לנו, זה לא הולך להיות כדאי להפיק ממנו אנרגיה. אנחנו פה בשביל להיאבק שישאירו את כל הגז בארץ, כי זה גם אוויר נקי, גם הורדת יוקר המחיה וגם ביטחון אנרגטי, שזה שלושה דברים שישראל מאוד מאוד צריכה. את מרגישה שיש לזה היענות? זאת אומרת, הציבור מודע לזה? הציבור, כשמספרים לו על זה... הציבור לא מספיק מודע לזה, אני לא חושבת שאדם פשוט מהרחוב מכיר את זה. במצעי הבחירות אני שמתי לב שמפלגות הפוליטיקאים קצת יותר מכירים את זה. אני מקווה שעכשיו שאנחנו נצא לרחוב ובפעמים הבאות נעלה קצת את המודעות יותר. אוקיי, תודה. את מתחרה עכשיו בספיידרמן, אז תודה יעל. הנה, גנגם סטייל לטובת הגז. שמצטרף אלינו עכשיו, לא יתבלבל, אנחנו באירוע שהוא הפגנה נגד ייצוא הגז הלא אחראי לחו"ל, וגם עם כל המשמעויות של זה. שחנה קופרמן קודם היטיבה להסביר לנו, יש פה כמה וכמה אסונות במקביל. אחד, זה אנחנו מוותרים על העצמאות האנרגטית שלנו. שתיים, אנחנו מסכנים את התושבים בכל מיני צינורות מסוכנים שיעברו סמוך ליישובים ומהווים גם סכנה ביטחונית, גם סכנה של זיהום, סכנה לכאילו תקלות שיפגעו בהמוני אנשים. אנחנו, מבחינה כלכלית, גורמים לזה שאנחנו נמשיך לשלם מחירים גבוהים על האנרגיה שאנחנו צורכים. מי שירוויחו זה הטייקונים שלנו
ובנוסף לזה גם עניינים ביטחוניים נוספים, כמו למשל לשלם את ההוצאות על הבטחת אסדות הנפט, אסדות הגז, סליחה, ששוב, סבבה, אבל רק לשלם הוצאות ולא ליהנות מהרווחים של משאב שהוא משאב טבעי שלנו, קצת הזוי. זהו, יש פה בסדר לדבר עם... אנחנו בצומת הרחובות דיזינגוף והמלך ג'ורג', אתם מוזמנים להצטרף אלינו, זה פעולה, הפגנה חשובה. ספיידרמן פה מושך את כל תשומת הלב. כל הכבוד ספיידרמן! יאל, שכחתי לשאול אותך קודם עוד שאלה, למה יאיר לפיד? אוקיי, אני... מה? יאיר לפיד... חברים יקרים, שבת שלום, צהריים טובים. הוא הבטיח שהוא ייאבק בכל תוקף במסקנות הגז תמה, והוא יעשה הכל כדי שזה לא ימומש והגז הישראלי יישאר בארץ. אוקיי, אז יש כאן איזושהי אמירה שמזכירה לו שעכשיו הזמן שלו... אז בעצם אני מנסה להזכיר לו שזה הזמן שלו לממש, לקיים את ההבטחה שלו. זה לא אני, זה מה שכולנו מנסים לעשות כאן. אוקיי, אוקיי. טוב, עכשיו יש לו כוח, אבל הוא צריך להשתמש בו נכון. אנחנו מקבלים. תודה, יעל. מיכל, הקהל שלנו בטח סקרן, למה את מסתובבת פה עם חשבונות חשמל? לא, כי פשוט אנחנו יכולים באמת להפחית את החשבונות חשמל האלה וגם את החשבונות דלק ב-20% לפחות, ומה שפשוט רוצים, אם אנחנו נשתמש בגז, נוכל להפחית את זה, אבל הבעיה שרוצים לייצא את הגז ולא נוכל להפחית את זה, אז אנחנו אוספים את כל החשבונות, שמים את זה במעטפה, שולחים את זה ליאיר לפיד ואומרים לו הבטחה להוריד את מחירי החשמל והדלק, בבקשה. מנכ"ל משרד האנרגיה והמים החליטו ש-75% זה הסיפור. תודה, מיכל. ומה זה ישאיר לנו? מה זה ישאיר לנו? זה ישאיר אותנו כאן עם נפט וסולר ודלק ועוד יוקר מחיה ועוד העלאה במחירי החשמל ועוד העלאה במחירי החשמל ועוד זיהום אוויר ועוד רכבים עם דלק, ועוד פיח הפנים, ועוד הכל יקר כאן, ואנחנו אומרים לא. אנחנו אומרים לנבחרי הציבור החדשים שלנו, באתם לשנות, באתם לעשות פוליטיקה אחרת, באתם לשים את סדר היום שלנו בראש סדר העדיפויות, אז תשאירו את הגז הישראלי בישראל. הגז הישראלי זה יותר בריא, הגז הישראלי זה יותר זול, הגז הישראלי זה העתיד שלנו. אז לחבר הכנסת ולשר שעתיד לבוא, יאיר לפיד, אנחנו רוצים להגיד, העתיד שלנו זה הגז הישראלי, נכון? תגיד לי, על מה אתה מדבר? יש עתיד גז ישראלי, יש עתיד גז ישראלי. כן, אלי, מה אתה אומר? רגע, יש פה דיאלוג בין מגפונים משני צדי הכביש. אלי בריף, למי שלא יודע. אני לא מבין על מה אתה מדבר, אומרים שהולכים להיות קיצוצים אחי במיליארדים, איזה עשירים? אני לא יודע על מה אתה מדבר. אחי, אנחנו לא נהיה עשירים, אם 75% מהגז הזה יעשו אותו כדי שצ'ובה והחברים שלו יוכלו לעשות רווח מהיר מהיר מהיר, אז שום דבר לא יגיע לכאן, ואנחנו נמשיך לשלם יותר ולקבל את הזיהום לפנים. הנה, יש פה עוד מישהי, איך קוראים לך? מירי רוצה להלהיב אותנו קצת, יאללה.
כאילו כל הגז בים התיכון, זה באמת הגז שלה. מרים, את השירה? מרים השירה, מרים חבל הזמן. גז ישראלי זה זול ופריט. גז ושוב אגיד לך, גז ישראלי הוא רק שלי. אני אגיד לו, גז ישראלי זה של כולנו. ומירי תגיד לו, גז ישראלי זה של כולנו. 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 גז ישראלי זה של מירי ושלי. חברים, הגז חייב להיות בממשלה. לא יודע מי יזכיר אותה, מי ימרו, הגז חייב להיות בפנים, הגז חייב להישאר בארץ. נזכיר לכם את הצ'אט שלנו, יכולים לפנות אלינו. רותי אומרת שעדיף. למה זה עדיף, רותי? זה גם יהיה לך יותר זול, וגם יהיה פחות זיהום אוויר. בדיוק, בדיוק. שהאוויר יישאר נקי, ושאני בכל זאת רותי שנוסעת על סוס חוטפת מלא פיח לפנים, כמו כולנו כאן, ואנחנו רוצים שהתחבורה בישראל תעבור על גז, כי זה יותר זול וגם יותר בריא וגם יותר נקי, וכדי שזה יקרה, הגז הישראלי צריך להישאר באיפה הוא צריך להישאר? תומר צריך להישאר בארץ, ותומר פה, תומר תמיד להלכים, תומר מסכים אש, תומר אומר, איך בכלל הם חושבים לקחת לנו את הגז? אנשים פחות פשוט מבינים. אז תן לו, תומר, את המגפון, שתומר יגיד משהו. תן לו, לך אליו, תן לו. תומר, רוצים לשמוע אותך, זו ההזדמנות שלך להגיד מה אתה חושב. רגע, אנחנו עוברים בכביש? אה, אולי לא. טוב. בוא, בוא יום שישי. תעשו פה הייפה. יאללה, מה רותי? אבל אני גם נגד הפצלי שמן, תדברו גם על זה, שלא יחפרו בשפלת יהודה. מה רותי, את רוצה להגיד לנו משהו? וגם אנחנו נגד פצלי שמן. למה עצרת כאן? למה עצרת כאן? עצרתי כי ראיתי אתכם. המטרה שלנו היא לקדם את האינטרסים של האוזמים ולא את האינטרסים שלנו. צריך להיות פה הייפה. אנחנו רוצים אנרגיה נקייה וירוקה. למה זה כל כך חשוב לך? לא רוצים נפט, לא רוצים סולר, לא רוצים דלק. רוצים לשלם בזול, ולא למות מהר, רוצים לחיות, בכן. יאיר לפיד, יש עתיד. תשאיר לגז בארץ, ואז באמת הייתה שבאת לעשות פוליטיקה אחרת. חבר'ה, תומר אומר שאתם מדברים על צדק חברתי, מדברים על איפה הכסף. תומר אומר שהגז זה הכסף, הכסף הגדול נמצא בגז, ואנחנו חייבים לשמור על משאבי הטבע שלנו. ואנחנו מוסרים לכל, כל, כל, כל המפלגות החדשות, כל החברי כנסת החדשים. אם אתם מדברים על לשנות, אם אתם מדברים על פוליטיקה חדשה, דבר ראשון, תתחילו בלהשאיר את הגז בארץ. דבר ראשון, תדאגו לנו לפחות זיהום אוויר, להוריד לנו את החשבונות חשמל אחי ב-20%. פשוט ולהשאיר את הגז בארץ. לא צריך לעשות תוכניות, לא צריך לזיין את השכל. פשוט להשאיר את הגז שנמצא בים לתושבי מדינת ישראל. זה הכל. שם הכסף, שם הפוליטיקה החדשה. האם הם יעבדו בזה? אנחנו נדאג שכן. ואם לא, תחליט. כשאני באתי לפה היום, הייתי לטוב, אמרו לי להביא את החשבון חשמל שלי, אז הבאתי את החשבון חשמל שלי, ואני מתכוון לראות.
כסף אתם חושבים, וגם אני רוצה כן פחות לסיים, אבל אני רוצה לשלם פחות חשמל. אם הם מייצאים, גם צריך להטיל על זה מס מטורף. זהו, אז מחיר של יחידה שזה עולה, של מיליון BTU, זה יחידה של הגז, עולה, הם מוכרים את זה בארץ ב-$6. זה אומר ש-$3 מס, זה סדר, ו-60. אבל הקטע הוא שהם מייצאים את זה לחול, מייצאים את זה נגיד ב-$20, הם שמים אותו דבר, $3 מס. ועל זה המאבק עכשיו? כן, אז הם רוצים כמה שיותר מהר לייצא את זה ולהרוויח מהר, ו... אנחנו רוצים שישאר פה לילדינו ולילדים שלנו. עכשיו. עושים קואליציה, אחי, עושים רעש, מגיעים לכל המקומות, בפייסבוק, ברשת, מצלמים, מביאים את זה למקום, מצלמים תמונות, לתקשורת כמה שיותר. איפה שאפשר, אחי, אתם מוזמנים איזה, הביא לכם פלייר. יש שלט, גם אם אתה רוצה, אחי, אני אביא שלט, אנחנו עושים סרטון עם מלא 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 תמונות. כולם עושים תמונה אחת שמחזיק שלט, גם אני בעדה שאתה גם בארץ. ואז עושים שתמונה, אתה רוצה שאני אביא כאתה שלט ואתה תמונה? יאללה, שנייה, אני בטח. מה, אתם רוצים להגיד לנו אולי בינתיים משהו? אנחנו משדרים את זה באינטרנט. מה, למה זה חשוב לכם? חשוב כי זה... אתה יודע, זה נכסי צאן של המדינה שכולם צריכים ליהנות מזה, גם כמו ים המלח לדוגמה, זאת הדוגמה. והכסף הזה צריך ללכת אלינו, ולא לטייקונים שמוכנים לעשות את התהליך הזה, אלא בעצם שהמדינה תשתלט על הדברים האלה ושהכסף יגיע אלינו. אוקיי, תודה. אתה יכול לרשום את השם אחי, ויעשה תמונה. אתם מוזמנים גם אם אתם צופים בנו. נראה שזה לא עובד. ארי! בוא תצלם אותי. הטוס לו... רגע. ארז, חנית. איפה ארי? רגע, אצלם זה... הוא מחפש את הסטילס, אנחנו... אוקיי, אז גם ארז וחנית דורשים לשמור על הגז ישראלי לישראלים. ביי. אתם רוצות גם לדבר איתנו? אתם רוצות גם להגיד לנו? את רוצה גם להגיד לנו? להגיד, מה אני אגיד? שאני רוצה שמשאבים של ישראל יישארו מגלי, חברים בפייסבוק. אני באמת, אמרו לי שזה קצב ביצים בזמן. שאני רוצה שמשאבים ישראלים יישארו בארץ, שהטייקונים ינהגו בהתחשבות בציבור ולא ייקחו לעצמם את מה ששייך לנו. זה הכל מאוד פשוט. אבל איך את מסבירה את ההתמסרות של המדינה בצורה כזאת מדהימה? זאת אומרת, מה, איך זה יכול להיות? יש איזושהי מחשבה שבלי הטייקונים אנחנו כלום. אני לא מאמינה בה, אני גם לא חושבת שצריך כל כך ללקק, אני מאמינה שהם יישארו גם אם לא נתחנף around the clock. יש עוד משהו מוזר גם, אנחנו בסך הכל די הצלחנו במאבק הראשון לשכנע די מהר את שר האוצר ל... נכון, כאילו, סיפור התמלוגים, סיפור התמלוגים הם די מהר ככה קיבלו את, לא יודע, כאילו פעלו למען האינטרס של הציבור, ואז פתאום מגיע הסיפור של הייצוב ושוכחו מזה. כמו שעושים פה כל דבר, לגבי המון דברים, פשוט קוברים, יש פתאום איזה... זה יורד מהכותרות ונגמר, ואז אפשר להמשיך לחטוף מתחת לפני השטח.
ורוב האנשים פשוט לא יודעים אפילו שיש גז שהוא שלהם, שיש להם דברים שמגיעים להם מזה, שזה יכול לסגור את הגירעונות המטורפים. ואנחנו כאן חופרים לכם סייד ופשוט צודקים, ממשיכים לזרום על פני המים הלפידים. אני זהו, מקווה שזה ישתנה מתישהו. זהו, שמתי לב שסימנו פה היום מטרה את יאיר לפיד באופן ספציפי, מה, כאילו, למה? בגלל הבינוניות והטפלון הזה, לא להגיד שום דבר עם נחרצות, לא להגיד שום דבר שיכול להיות בעל משמעות, לא לרצות לדעת גם דברים. כמו לקרוא לכל הסיעות הערביות, לקרוא להם הסיעות הערביות, לדחוף את חדש לתוכם, זאת אומרת הכל מאוד כוללני, מאוד לא עמוד, כדי שנשלם פחות חשמל, לא שקיע במחשבות איך לפתור את המצב, אלא פשוט מאפשר לאנשים להוריד פרופיל ולהמשיך לצוף. וזה הרע הכי חולה שיכולה להיות למדינה הזאת בעיניי. תודה גלי. בוא נדבר עם מקס. מקס, אתה רוצה לדבר איתנו? אני לא יודע, אבל אולי יאיר רוצה לדבר איתנו. אז יאללה, בוא נדבר עם יאיר. לא, מעולה. הם רוצים לעשות משהו. מה לעשות? כן, כן, אנחנו חייבים לעשות את התמונה. אוקיי, אז... כל מי מה, אתה רוצה להגיד לנו משהו? למה? אוקיי, מה הוא היה? מה הוא צחק, הוא צחק, הוא אמר אם יש לי מניות אז מה אני... אני לטובתכם או נגדכם? אמרתי לו אם יש לך מניות אתה צריך להפגין בצד השני. אבל זה היה בצחוק. אוקיי. אודי, איך אתה מתרשם סך הכל מהתגובות של הציבור ל... האמת עכשיו אני קצת לא הייתי מפוקס יותר לציבור, כל אחד צריך משהו אחר. אבל ממה שאני מכיר את התגובות, ברגע שמסבירים להם את העניין טוב הם מרתמים מיד, כלומר... זה נשמע נורא הגיוני בסך הכל. נשמע נורא הגיוני. או לא הגיוני מה שעושים עם הגז. האמת שכן, ממה שדיברתי עם אנשים, כן מרגיש שמאוד קל להסביר את זה. כלומר, זה לא משהו שאתה מבין מיד, אבל בכמה שורות אני מצליח להסביר לאנשים. וברגע שהם מבינים, אז הם, אם הם מאמינים לי, ואני נראה להם מאמין, אז הם... אתה אופטימי לגבי הסיכוי של המאבק הזה להצליח ולמנוע את הייצוא? אם אני אופטימי, האמת שזה תלוי בהמון דברים. קודם כל אני אופטימי בקשר לכל המאבקים שאני מעורב בהם, ואני מעורב בהרבה מאבקים שקורים בחברה וסביבה. אוקיי. הכל תלוי בכוח רצון, ויש לנו הרבה כוח רצון כמו שאתה רואה, ואנחנו רק קומץ מהאנשים שזה חשוב להם. מעורבים איתנו אנשים כמו התאחדות התעשיינים באיזשהו מובן, עמותות וארגונים של חברה וסביבה. הכל, מולנו עומדים לוביסטים מאוד, מהטובים שבלוביסטים. מה, אתה יכול, לא כולם מכירים את הסיפור של הלוביסטים, אולי קצת להסביר על זה, אפילו לתת שמות? יש פה מאבק אינטרסים מאוד מאוד גדול. לתושבי ישראל, לי כתושב ישראל יש אינטרס מאוד מאוד גדול שהגז יישאר פה, כדי שיעזור לי להוריד את יוקר המחיה, את הבריאות ועוד המון דברים, לפתח את ישראל ועוד המון המון כיוונים. זה האינטרס שלי. מהצד השני, יש אנשים שהשקיעו כסף, רוצים להוציא את הגז הזה, רוצים להרוויח כמה שיותר מהדבר הזה. אף אחד לא הבטיח להם שהם ימכרו את זה לחו"ל. אף אחד לא הבטיח להם את הדבר הזה. למה דחוף להם למכור את זה דווקא לחו"ל? למה דחוף להם? כדי להרוויח יותר. אם הם מרוויחים, אם הם ימכרו את זה לחו"ל, הם יכולים לקבל מחירים יותר גבוהים, וגם הם יכולים למכור את זה הרבה יותר מהר. כלומר, פה הצריכה של השוק המקומי תתפתח, אבל יהיה קצב קבוע של צריכה. ברגע שהם יגדילו את השווקים, אז יוכלו למכור מהר, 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 מהר. מה לא טוב בזה שהם ימכרו מהר, מהר, מהר? הם יקבלו את הכסף שלהם מהר, אבל אנחנו נשאר בלי מאוד מאוד מהר. וכדי שהגז הזה ישרת אותנו, שלא נמצא את עצמנו עוד בעוד 10 שנה, 20 שנה, עוד פעם בדילמה של מה אנחנו צריכים לעשות, ממי נקנה, מאיזה מדינה, אז אנחנו צריכים שהגז יישאר לנו ליותר מהזמן הזה. שלא יישאר לנו רק ל-10 שנים, 20 שנה. ל-50 שנה למשל. אוקיי. וזה האחריות של המדינה היא לדאוג שזה יישאר לטווח רחוק. הוא לא איזה עסק שרוצה להרוויח כמה שיותר עכשיו. מדינה, צריכים לארגן את המשאבים שלנו לטווח הרחוק. ודיברת קודם על לוביסטים מהטובים בארץ, מה... לוביסטים מהטובים בארץ, חברות מאוד מאוד עמידות, כשקיבלו זיכיון להוציא את הגז, הם רוצים לשכנע את ממשלת ישראל, שכדאי לממשלת ישראל לתת לנו למכור את הגז, לתת להם למכור את הגז. והם עושים את העבודה שלהם, הם מגיעים ומדברים עם מי שצריך, ומשכנעים אותם בטיעונים מאוד מאוד הגיוניים, אני לא יודע מה לחשב שלהם. אבל מה זה טיעון הגיוני? כי אני לא הצלחתי לשמוע פה טיעון... יש צד שני, זאת אומרת, מה... יש צד שני. הצד השני זה שם, זה המשקיעים, הם מתלוננים על זה, שלא רוצים,
לא רוצים שתהיה הלאמת גז. הם משקיעים ובגלל חוק שישינסקי הם טוענים שהם הפסידו 70% מהכסף שלהם. זה הצד השני. אוקיי. זאת אומרת, אינטרס של יחידים שרוצים להרוויח. רגע, בוא נגיד שלום לטיילור! רגע, חברים שלנו מהצד השני. אנחנו... אוקיי, פגשתי חברים חדר מצב. סליחה, רגע, אז מה, שנייה, אז היינו ב... אבל פעם אחת זה הצליח, למרות שהיו להם לוביסטים גם כשוועדת שישינסקי קבעה את ההמלצות שלה. גם זה מסתבר שזה לא הצלחה גדולה, התוצאות של ועדת שישינסקי, אחרי שפתחו אותם יותר לעומק, אני לא בקי בוועדת שישינסקי, אבל גם שם זה לא היה לגמרי לטובתנו. כן, זה לא היה מה שרצינו, אבל זה גם לא היה מה שהם רצו, זאת אומרת, הם רצו משהו מאוד זעום, וזה... וגם רוצים להגיד משהו על הלמת הגז, כאילו, זה לא חושב שצריך שהם רוצים, שאנחנו רוצים להעלים את הגז. הגז הוא כאילו, הוא מולם, הוא שלנו, כלומר. אוקיי. יש להם זיכיון. זהו, זה הופך את ההלאמה דווקא למשהו אלים, בעוד שאולי ההפקעה של זה מאיתנו, מהציבור, זה היה מעשה האלים. אוקיי. אני בעד להצביר את הגז. רגע, בוא נשמע את יאיר לפיד, יש לנו פה רעיון... רעיון בלעדי עם חבר כנסת נבחר, קודם כל ברכות על ה-19 מנדטים, אתה מתכוון לעשות איתם משהו עכשיו? אז זהו, חיפשתי אותם פה ברחוב ואף אחד לא מוכן להודות שהוא בחר בי. אז זה דבר ראשון, וואלה חבר'ה, גדלו משהו. אוקיי. דבר שני, אני מודה לכם, אזרחי ישראל, שנתתם בי את תמיכתכם, אמונכם, ואני אעשה עם זה דברים טובים, אני חושב שבאמת גיליתי את האמת. הבנתי שאנשים ששירתתי יד עכשיו, הם קפיטליסטים שפועלים נגד רוב החברה. הם גורמים לשסעים, לדיכוי. ווואלה, בקטע של הגז, כאילו, אני בא לעשות מה שעשו בהולנד. בוא ניתן לכל בחור ובחורה מניה שגרים פה. וחברת הגז תהיה חברת הגז הארצית האזרחית. ווואלה, זאת תהיה החברה של כולם, במקום שנמכור אותם עבור חברה שכל מה שמעניין אותם זה תשואה שולית על ההון שהם משקיעים. אז עברתי מהפך. עברת מהפך? עברתי מהפך קצת, ואני בעד להצביר את כל המקורות עבור כל האנשים, האזרחים ואלה לא, ש... לא בטוח שכולם יודעים מה זה להצביר, תסביר מה זה להצביר. אז ככה, פעם אמרו להעלים, אבל הגיעו כל מיני קומוניסטים וזה, והפכו את זה למשהו לא פחות גבוה מקפיטליזם. כן. להצביר זה מה שעושים במדינות נאורות. לאפשר לציבור, לקהילה... להצביר מלשון ציבור, חשבתי שזה מלשון לצבור. לא, להצביר, להפוך את המשאבים, את החברות, את הניהול של חיינו לעניין ציבורי, לעניין שנקבע על פי האזרחים באופן דמוקרטי, שמנוהל על ידיהם, שלא מנוהל למען רווח, אלא למען רווחה, ושצופה קדימה, לא ל-25 שנה של התשואה השולית שלהם, אלא ל-50, 60 ו-70 שנה שהגז הטבעי בישראל יכול לספק מקור אנרגיה זול, חלופי ויחסית פחות מזהם. אז וואלה, תודה שבחרתם בי ואני אעביר את זה! תודה יאיר, אנחנו מקווים שלא תישבר על שולחן המסע ומתן. אלופיסטים, אני לא, זאת לא השפה שלי, השפה שלי היא דמוקרטית, ציבורית, עממית. זה מה שאני מאמין בו, אני מאמין בכוח מלמטה. ואני מאמין שתהיו שם מאחורי, אני מחכה לכם, חבר'ה, זה בידיים שלכם. תודה חברים, כבוד גדול לנו בחדר המצב שזכינו ברעיון בלעדי איתך, תודה. טוב, שמענו את יאיר לפיד. זהו, אנחנו כאן ככה באיזה... בואו נדבר איתך רגע לא במגפון. מה? אתה מרגיש שככה יש הענות מהציבור לכל הנושא הזה? קל להסביר אותו? קל לגייס? אני חושב שקל מאוד להסביר אותו. לגייס ציבור, אני לא יודע אם זה משימה שהיא קלה. הציבור כבר די אטום, די כבר לא יודע, ועוד בטח אחרי הבחירות האלה זה לא נראה לי... אנשים רק רוצים שיעזבו אותם בשקט, נראה לי שגם להביא אותם לקלפי באחוזי ההצבעה הגדולים שלנו, ומרגישו שזה זה לבד איזושהי כבר מאמץ מאוד מאוד גדול. ותיש אותם לארבע השנים הבאות. אבל מבחינת אנשים שמחויבים לשינוי חברתי, כמונו במגמה ירוקה וכמו אנשים במקומות אחרים, הדרך לא נגמרת, דרך ארוכה. אוקיי. רציתי לשאול אותך גם, אתה יודע, לא לכולם ברור הקשר בין סביבה לבין סוגיות של חברה וכלכלה, זה תמיד נראה כאיזה מין מותרות, נכון? מגמה ירוקה זה בשביל שיהיה לנו ירוק ואוויר טוב לנשום, אבל אנחנו רואים פה בעצם דרך הסיפור הזה את הקשר בין שני הדברים. אתה יכול ככה אולי קצת להגיד על זה משהו? לגמרי.
אני חושב שבעולם שבו אנחנו חיים, אז כבר הסביבה היא מזמן לא איזושהי אדמת ראשים רחוקה שאנחנו מגנים על איזשהו רק. זה גם דברים שהם חשוב לעשות אותם, אבל אנחנו מדברים על עולם של קיימות, עולם שבו החברה והסביבה והכלכלה והתרבות הן שלובות אחד בשני. כשמדובר על צדק סביבתי, מדובר על צדק חברתי והפוך ברוב המקרים. הרבה מאוד מהמאבקים הגדולים של צדק חברתי וצדק סביבתי הם דברים שהדברים שלובים. אנחנו כאן נמצאים בנושא של הגז שנמצא בים התיכון, שהוא נושא שיש לו כמובן גם היבטים סביבתיים וגם היבטים חברתיים. ההיבטים החברתיים שלו הם שהגז הישראלי שמצאו בים התיכון יכול להספיק ל-40 שנה למדינת ישראל. זה אומר שכל ייצור האנרגיה והחשמל והתעשייה והתחבורה בישראל יכולות לעבור להיות מיוצרות על ידי גז. זה אומר שאנחנו נשלם פחות, כן, נשלם פחות חשמל ויוקר המחיה ירד. זה אומר מהצד השני שגם ייצור החשמל וייצור האנרגיה יהיה לא מדלקים מזהמים, לא מנפט וסולר, פחם, שגם יעלה לנו יותר אבל גם יהיה הרבה יותר מזהם. זה אומר שהמכוניות כאן לא יהיו על דלקים מזהמים אלא יעבדו על גז, וגם האוויר שננשום כאן בתוך מרכזי הערים יהיה יותר בריא. אז יש כמובן שילוב בין הדברים האלה, ו גם נזכה בעצמאות אנרגטית שאין לנו היום, נכון? ונזכה בעצמאות אנרגטית ונהיה הרבה פחות תלויים בנפט שמגיע ממדינות שהן היום מדינות עוינות למדינת ישראל, וכל הזמן יפחידו אותנו בהקשרים האלה, בחרמות האלה של העולם הערבי. זה גם אומר שהפתרונות הירוקים והנקיים לאנרגיה צריכים להגיע ממקומות של גז, ממקומות של אנרגיה מתחדשת, ולא מכל מיני פרויקטים מגלומניים של פצלי שמן שהולכים לעשות עכשיו, שזה עוד סוגיה שיש לה השפעות רעות מאוד גם על הסביבה וגם על החברה. ניסויים בכדור הארץ, פצלי שמן, פצלי גז, דברים שקשורים שקורים בארצות הברית, ושוב זה דברים שהם שייכים לטייקוני גז, לטייקוני נפט, לכמה אנשים ספציפיים שהם אלה שחולשים ושולטים בתעשיית הנפט ותעשיית הגז, כמו בישראל, שמוצאים את הממשלה מאוד ידידותית וקשובה לאינטרסים שלהם, נכון? מאוד ידידותית וקשובה לאינטרסים שלהם, ולא ידידותית וקשובה לאינטרסים של הציבור הרחב. זה בטח עוד מוקדם ככה להגיד, אבל אתה חושב שלא יודע, אנחנו במצב יותר טוב עכשיו אחרי הבחירות? זאת אומרת, אתה יודע, יש עכשיו 53 ח"כים טריים חדשים, אולי קלים יותר להשפעה, לא יודע, יאיר לפיד אומר שהוא נבחר לכנסת בשמנו האזרחים, מה? תשמע, הרבה נכתב ונאמר בימים האחרונים שבעצם הבחירות האלה הן לא משקפות איזשהו שינוי מאוד משמעותי ברמה של האג'נדה הכלכלית, נכון חנה? ממשלה נאו-ליברלית, יאיר לפיד עם ה-19 חברי כנסת שלו, זה לא שונה לגמרי מהליכוד, טייקונים, קפיטליזם. למרות מה שאתה אומר, השינוי חיובי זה התחלה של משהו, למרות שעדיין, זה גל גדול שטף בכחול, לא ברור לאן הוא הולך. אבל זה גל שהגיע במקום מאוד פורי. עכשיו יש לנו המון עבודה, והמצב החדש, עם המון ח"כים חדשים שנכנסו, מאפשר לנו לעבוד גם מבחוץ, גם יש הרבה עבודה. נשאר המפלגתיים כמחאה, ונעשה לא מבפנים. זה הכל. טוב, תודה חברים. חנה, מה זה? צלם מצלם צלם? זה פעיל מצלם שוטר בדרך כלל, לא מצלם... טוב, אז מה, אנחנו אופטימיים, פסימיים, באמצע, מה? אני מאוד אופטימית, למרות שיאיר לפיד הוא למעשה באותה אג'נדה כלכלית, אבל לא ממש, זאת אומרת, גם בתפיסה שקרובה לקפיטליזם, לנאו-ליברליות, אבל מצד שני זה בעיניי לא בדיוק אותו דבר עד הסוף, היות ו... כמות האנשים החדשים שנכנסו היא מאוד משמעותית. 53 ח"כים.
שזה מדהים, זה רוח חדשה ובוא נגיד, גם אם הוא נרצה ללכת לכיוון של קפיטליזם, יש כוח אדיר שיכול לעצור אותו ולנתב אותו ולהגיד, אתה רואה מה שקורה פה כבר בהפגנה הזו, הבטחת, פוליטיקה חדשה, אז תקיים. זאת אומרת, הוא הגיע בזכות המחאה, הוא יהיה חייב, ירצה או לא ירצה, גם להקשיב לה. הוא זכה מן ההפקר באיזשהו. אבל הוא לא יכול להתעלם היום מהלחץ שהגיע מלמטה ויגיד לו חבר, אתה בכיוון הזה והזה, אבל אתה חייב להקשיב לנו, לא רק למעמד הביניים ולא רק לבוגרנות שהצביעה בשבילך, אלא לשכונות ולפריפריה ולתנאים סוציאליים ולרווחה הוא לא יוכל להתעלם מזה. זאת אומרת, דרכו אפשר יהיה להפעיל את הלחץ על זה. זה מה שכרגע, זה המצב כזו. תודה חנה, חנה קופרמן. יש פה חיבוקי ביי ביי, אנחנו להתראות, ביי ביי, שבת שלום. אנחנו די סוגרים פה אני חושב, בוא נבדוק שלא פספסנו מישהו או משהו. ביי יהודי, להתראות. ביי ביי. שוב, נראה לי שהעסק. אנחנו סוגרים עוד, אתה רוצה להגיד לנו? לא טוב ולגיבון מצלמה. טוב, מתרגלים לזה, עוד לא סגרתי, אבל אנחנו נסגור. טוב, אנחנו סוגרים נראה לי, רק נבדוק. הם באמת משאירים את המחיר מטרה אותו דבר, ואז זה הולך במקום לקפיטליסטים הפרטיים, זה הולך לקפיטליסטים הממשלתיים. אבל יש שני צדדים של אותו מטבע. כשאנחנו פונים לפרשימות, אז זה צריך לחשוב בקונספט של פחות, האם זה חברות פרטיות או האם זה ממשלה או זה, ולחשוב על חברות ציבוריות במובן המהותי שלנו. חברות של רבע? אחד הטיעונים פה זה הובלת המיצוב. אני לא חושב שהמדינה גם מתקנת כל הגז של המיצובה, היא צריכה, לא נראה לי שזה את המיצוב. אם יהיה לחץ ציבורי עליה, תשמע, אחד הקטעים עם השוק החופשי, כי מקור חופשי, שזה נראה לנו טבעי, זה תחרות, זה המערכת, זה שוק חופשי, אז המחיר גבוה, סבבה. כשהמדינה באופן מלאכותי קובעת מחיר גבוה, היא הרבה יותר רגישה ללחץ ציבורי במשפט. אני אומר, זה יהיה לה קשה לקבוע מחיר מטרה גבוה, אם היא באופן בלעדי תשלוט על ההליך שקובע את המחיר. זאת אומרת, הם מסתירים את העניין של למה זה גבוה בזה שהם הולכים דרך שוק או דרך חוק. והמחיר גבוה לא בגלל המחיר של הגז והפחם, זה חלק מזה. המחיר גבוה בגלל ההתנהלות של חברת חשמל. היא לא מטפלת בזה. אנחנו נותנים את תשומת לב למחיר של הגז. אם יטפלו בכל ההתנהלות של חברת חשמל, אז באמת יוכל להוריד את מחיר החשמל. גם אתה חושב לקבל על איך אתה חושב, מה אתה חושב צריך לעשות בהתנהלות של חברת חשמל? זה בעייתי, כמו שהם אומרים, זה השאט, הם מחזיקים את השאט של המדינה. לא, אבל בוא, סתם, אנחנו עכשיו... אני אומר את הדעדים הגדולים, אני אתכם, אחד המחקורות וההוצאות שלהם, ושברים. כל החשמל חינם, והתנאים של הפשר שלהם, הבנתי שיש להם לא עוד מחקורות. אתה כאילו רוצה, אתה רוצה כאילו להפריד את חברת חשמל. חברת חשמל תהיה הדבר הכי גרוע לנו. זאת אומרת, קודם כל, אני מאוד שמחה שיש בעלים גדולים. אני לא חושב להפריד את חברת חשמל, אני לא חושב. ראינו עם המים, נפעל עם מה יצא. יותר גרוע. יהיה הרבה יותר גרוע עם חשמל. יש מנגנונים, נפלטים יותר חזקים. לא ממשלתי. המנגנון ממשלתי כרגע זה המנגנון שמאפשר את זה. אתה יודע למה חברת חשמל עושה בשביתה? בגלל שהיא קיימת על ידי הפרטה. בגלל זה. כל מה שרוצים לעשות והעליהום הזה על הבעלים זה כדי להבריא את החברות הציבוריות. טוב, אנחנו נסגור כאן, אתם יודעים, בזמן שבת וכאלה.
מה חברים? רוצים להגיד לנו משהו? באיזה נושא? אני בדיוק הייתי... אורלי, קודם כל הרווחנו פה קודם רעיון... אנחנו בנושאים הרבה יותר כלליים היום, אתם ממש ממוקדים פה על הנושא. תשמע, צריך להמשיך, אין מה לעשות, אבל שמתי לב למשל שהרבה מהביקורת כאן, או אחד המטרות כאן הייתה יאיר לפיד, זאת אומרת, כבר יש מטרה חדשה, כי... כן, אבל הוא לא עשה שום דבר, אז אתה יודע, אתה לא יכול... לא, אבל יש איזו ציפייה ממנו ש... כן, לפחות ככה, אנשים דיברו על זה שהוא... הוא הבטיח במצע שלו לטפל בנושא של הגז גם, אז... אני מתת לו הזדמנות לטפל, אני לא מאמין בישר, אתה יודע, לסמן בן אדם רק בגלל שיש לו את הכוח ישר להגיד שהוא האויב שלך, לא נראה לי. עם כל הבעייתיות וההון שלטון עיתון והכל, כן? אתה אומר, בוא ניתן לו להוכיח את עצמו, יכול להיות שגודל האחריות שעכשיו... אי אפשר לדעת, צריך לתת לבן אדם לעשות את העבודה, אתה לא יכול ישר... וואלה. זו דעתי האישית. תודה לטיילו, אתם מכירים אותו. אבל יכול להיות, אם נגלה מי זה יאיר לפיד באמת, אולי נפתע לטובה. יכול להיות. כי אם אנחנו טוענים שהקהל של הבוחרים הצביע בעד איזשהו אימיג' ואז איזשהו דימוי שנארז יפה והונדס יפה והוגש לציבור, אם אנחנו אומרים את זה, אז בעצם האמיתי של יאיר לפיד הוא לא ידוע. אנחנו יכולים לצאת את זה, או שזה כמו שאנחנו חושבים, שיש שם הון שלטון וכזה וכזה, או שאולי נגלה בן אדם ערכי שחושב אחרת כי הוא גדל בתוך סל תרבותי שמלמד שכלכלה ניאו-ליברלית היא מצוינת וצריך תחרותיות וצריך זה וצריך זה, והוא פשוט עוד לא הגיע לגיל הספר שאנחנו נמצאים בו, שאנחנו כבר אומרים משהו חדש, שאנחנו אומרים שזה תרבות רעה, שזה תרבות נהדרת חמלה, שזה תרבות שזה תחרותי ובצלחת בכל אדם לעצמו, אדם אדם זה שאי אפשר להגיד ככה. אולי הוא בטוב, בגלל שהוא בן אדם שאוקי, אולי בטעות לגלה שם בפנים, אולי הוא יתחבר, אולי הוא יעשה גם איזה משהו טוב. אז אני אומרת... מה שעומד לזכותו כרגע זה שיש לו באמת אנשים טובים ברשימה שלו. וגם להביא את האנשים... ששמרו עליו. וגם להביא את האנשים האלה, זה כנראה יש משהו בפנים, או שזה מכוון... מכוון כזה ממקום פחות נקי, או שזה באמת, יש פה רצון. אבל לנו כחברה אזרחית יהיה יותר מילה, זה בטוח. כן, אתה מרגיש שתהיה לנו יותר מילה? יותר עם מילה. יותר עם מילה. יש יותר אנשים טובים בכנסת. יש יותר חברי כנסת. יש יותר אנשים טובים בכנסת. כן, יש יותר הרגשה של דלתות. יש יותר אנשים טובים. אנחנו מפלגת העבודה, מרב מיכאלי. זה כבר לא רק לחפש את דוב חנין, אילן גילאון. שאגב היה פה קודם, כמובן. כן, כמובן. זה לא רק לחפש את השניים, שלושה, ארבעה חברי כנסת לקידום איזשהו מאבק כנסת. לא, יש המון אנשים טובים. שם שלהרבה דברים הם ירתמו, ובכלל זה סימן שלא מאוד גדול איך להתנהג הרשימה של יאיר לפיד, אנחנו לא יודעים מה יהיה שם. נכון, אבל יש איזו תחושה שבאופן כללי יהיו יותר דלתות פתוחות בכנסת לאזרחים מאשר בכנסת היוצאת, נכון? יש עכשיו בכל הרשימות. כמעט 50 חברי כנסת חדשים. 53, כן. אתה יודע, זה... והייתי צריכה להגיד שזה מאוד משמח שיש הרבה יותר נשים, אבל... אין מספיק. אבל זו בדיחה. כן. למה שהמספר הוא עדיין כאילו... כי 60 נשים צריכות להיות במקום. כאילו זה פשוט אמור להיות 60 נשים, 60 גברים. ואז נדבר. כן. כן, לא שיש לנו עכשיו צופים. הלו, זה רדיו. זה רדיו בטעם. רדיו. מה עוד? טוב, לא יודע, מה, על הגז, זה ככה הולך לעבור לא רחוק גם מהבית שלך, את יודעת. עמק חפר, נכון? כן, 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 זה, כן, זה מאבק, האמת שזה מדהים לראות. אני נוסעת במושב, אני עסוקה במאבקים כאלה, גם של זה וגם של זה וגם של זה וגם של זה, ופתאום אני רואה בתוך המושב שלי שלטים תלויים, ככה, יש התעוררות לעניין. היו פה אנשים למאבק. כן. אני מוצאת את זה. באופן פרדוקסלי, האתגרים האלה שהטייקונים והעולם התאגידי מציב בפנינו הם אתגרים קשים. לוקחים לנו גז, אנחנו נמצאים בסיטואציה שבה אנחנו צריכים להיאבק על משהו שהוא שלנו בכלל. ובתוך כל זה, שאנחנו מרגישים שאין לנו שליטה על האוצרות טבע שלנו ועל החיים שלנו, בתוך כל זה,
אנחנו יוצאים למאבק, והמאבק הזה מחבר אותנו, וקהילות שלמות נוצרות סביב המאבקים. ככה שיש כאן דינמיקה מאוד מאוד מעניינת של התפתחות. המהפכה קורית בזכות המאבקים האלה. המהפכה שבסוף תביא אותנו למצב של קהילות, אותה מהפכה, היא בעצם מתרחשת הודות למאבקים האלה. הנה, אנחנו מתחברים. יש את קהילת החבר'ה של הגז של עמק חפר. ויש את הקהילה של המאבק של מזור. ויש כל מיני, של חוות מזור, יש כל מיני קהילות שנוצרות. אז אנחנו כל כך מתקדמים. כששאלתם קודם על החיבור בין הסביבתי לחברתי, אז אני חושב שגם במקום הזה, המון אקטיביסטים של הפנים החברתיים, הסביבתיים והסביבתיים, הם גם וגם בהרבה מקומות, הם מכירים אחד את השני, המאבקים רואים שגם הדברים קשורים אחד לשני. הכוח שלנו כחברה אזרחית גדל, אנחנו מכירים אחד את השני. יש התרשתות ממש מדהימה של ארגונים ויוזמות, גם כאלה שהיו לפני המחאה של 2011 וגם כאלה שקמו אחר כך. אנשים מכל מיני ארגונים ועמותות ויוזמות וחלק בסחר וחלק בהתנדבות, וזה בכלל לא משנה. פשוט הרבה מאוד אנשים עושים הרבה מאוד דברים ביחד בכל מיני צמתים. אותם אנשים כבר נפגשים ברחובות וביוזמות ובהפגנות ובחוף הים, ואיפה שזה לא יהיה. ופשוט המון המון אנשים מתחברים, וזה קסם, וזה רק מתרחב כל הזמן. לא משנה מה קורה, זה רק מתרחב כל הזמן, זה רק מתעצם. ויום אחד הוא יגיע, והוא לא כל כך רחוק, ואנחנו נעבור איזושהי מסה קריטית. אנחנו נעבור איזושהי מסה קריטית של כמות האנשים שמתרשתים ומתחברים. ואז יהיה פה מדהים. אורלי ברלב, מכונת האופטימיות שלנו, מסר לשבת שלום. מה, מה יותר טוב מזה? עשית אותי אופטימי, לא יודע, באתי מדוכה ויצאתי מחוזק. טוב, מה, מילות סיכום, מישהו, משהו? השינוי שקורה היום בפוליטיקה הישראלית בעיניי מאוד מאוד אופטימי, למרות שללא התוצאות שאני ייחלתי להן. כי מדובר בתהליך, באנרגיות, בדינמיקה של דברים שקורים. אכן מדובר באנרגיות, אנחנו מדברים על גז, אבל לא רק, כן. ולגבי הקשר בין צדק חברתי לצדק סביבתי, ביי חברים, להתראות, שבת שלום. ביי. הנקודה היא, כמו שאני רואה את התמונה הכללית, שעד שלא נפנם לעומק, שאי אפשר יהיה בכלל לשנות את השיטה, ללא, שהמאבק החברתי, מי שנאבק מאבק חברתי, חייב להבין שלא ניתן בכלל לשנות את השיטה בלי המאבקים הסביבתיים. Okay. מדוע? מדוע? כי השיטה היא מבוססת על שליטה של בעלי ההון. ביי, תמיד. את הכסף שלהם הם עושים במפעלים, גם בבנקים, נכון? אבל את הכסף הגדול עושים בתשתיות כמו מתקני גז, כמו מפרץ חיפה, כמו הרבה דוגמאות שאני לא אכנס לזה, ואת רוב מה שהם עושים, הם עושים תוך כדי פגיעה קשה מאוד בציבור, שזה אומר שזה למעשה מציאות של נורמות, של נורמות חזקות מאוד שמושרשות, גם של בעלי ההון, גם של מקבלי ההחלטות וגם של השלטון. והמאבק הוא למעשה להגיד להם, עכשיו אנחנו יכולים לעצור אתכם, אנחנו חזקים, אנחנו נשנה את הנורמות שלכם, אתם לא תוכלו להקים שום מפעל יותר בלי להתחשב לטובת הציבור. כן. וברגע שזה יגיע לשם, זה יזעזע, וגם יגיע לשלטון. זאת אומרת, השלטון יבין שהוא לא מסוגל יותר לעשות שום דבר עם תלמוד כזו קשה מהציבור, שזה מבחינה פילוסופית או... זה קשור, זאת אומרת, ההקשר הוא ישיר, זאת אומרת, זה לא משנה, הנורמות האלה הם גם בנושא הרווחה, וגם בבריאות, וגם בסביבה. נכון. זה שינוי נורמות. זה המאבק למעשה. אני חושב שהרבה אנשים מתחילים להבין את זה. אני יכול להגיד לך שכל פעם כשאנחנו מפרסמים בחדר המצב איזשהו פוסט על סביבה, הוא זוכה לכמות לייקים מאוד מאוד גדולה, כמות שיתופים מאוד גדולה, יותר מאשר הרבה נושאים אחרים. זאת אומרת, הרבה פעמים אני מרגיש שהקהל שלנו יותר מפותח מאיתנו כבר בתפיסה הזאת. מה שאני אנסה להגיד, אתה באמת. בהחלט. דרך אגב, אני מרגישה את זה באופן אישי וכתהליך מאוד חיובי לאורך השנה האחרונה. אני, כשהתחלתי לכתוב, ואני לא אומרת את זה בתור ביקורת, הודעות לחדר מצב, אז לא ממש קלטו שזה קשור. זה היה נראה כזה נחמד, אבל צדדי. זה, מה זה לעומת אדם שאני במצוקה, בשביתת רעב וכו'. ולאט לאט, במהלך החודשים האחרונים, יש את ההתחלה של תהליך של הבנה. ובסופו של דבר אני גם רואה את זה כהתפתחות אדירה בתוך המאבק החברתי,
הקליטה וההבנה שהמאבק הסביבתי הוא מהותי להשגת הצדק החברתי. וכמו שאני מבינה את התמונה בגדול, שוב אני אומרת, המאבק הוא מאבק על הנורמות של מקבלי ההחלטות. אנחנו חייבים ואנחנו עושים את זה. קודם כל, זאת אומרת, הכוח שלהם הוא עצום, זה קודם כל על ידי הפעלת כוח שכנגד, והכוח הזה אומר, אתם חייבים לעצור, תסתכלו עלינו, אנחנו קיימים, אנחנו יושבים, אנחנו בני אדם, אתם לא יכולים לדורס אותנו, אתם פוגעים בחיים שלנו, בבריאות שלנו, בסביבה שלנו, ולא ניתן לכם להמשיך. והם נעצרים והם לפעמים מבולבלים, וכשממשיכים זה לא באותה עוצמה, זה קלאש. יש דינמיקה שמתפתחת, וזה התהליך. והתהליך הוא במאבקים הסביבתיים. זאת אומרת, זה תנאי הכרחי שיהיה פשוט. טוב, נסיים במילים המדרבנות והאופטימיות, וגם יחד האלה. אני חושבת המצב היום מאוד מאוד. כן. יופי, תודה חנה, שבת שלום, שבת שלום לכולם, חברים, אתם יכולים לראות את הסידור הזה גם מוקלט בחדר המצב, יאללה ביי.